הגמרא בפסחים ס' ח' עמוד ב', תניא רבי אליעזר אומר, אין לו לאדם ביום טוב אלא או אוכל ושותה או יושב ושונה. רבי יהושע אומר, חלקהו, חציו לאכילה ושתייה וחציו לבית המדרש. ואמר רבי יוחנן ושניהם מקרא אחת דרשו כתוב אחד אומר עצרת לאדוני אלוהיך וכתוב אחד אומר עצרת תהיה לכם רבי אליעזר סבר או כולו לאדוני או כולו לכם. ברבי יהושע סבר חלקהו חציו לאדוני וחציו לכם. אז רבי אליעזר אומר שביום טוב אדם או אוכל ושותה, או יושב ושונה. איך הוא מקיים את שמחת החג, ושמחת בחגיך, או כל היום כולו אוכל ושותה, ולא כל היום ממש, אלא רובו של היום, צריך להתפלל, צריך זה, או יושב ושונה. איך הוא לומד? הוא לומד, כתוב אחד אומר, עצרת לאדוני אלוהיך, וכתוב אחד אומר, עצרת תהיה לכם. אז זאת אומרת, פעם כתוב שזה לשם אלוקיך, אז הוא לומד שכולו לשם, אם תרצה, הפסוק אומר, או ככה, או עצרת תהיה לכם. ואז אתה יושב ואוכל כל היום. ורבי יהושע אומר, לא, שני הפסוקים באים להגיד, תחלק את זה. חצי וחצי. למה רבי אליעזר לא סובר כמו רבי יהושע? כי הוא אומר, אם היה רוצה כתוב לומר, כמו שאתה אומר, חלקהו, אז היה אומר, עצרת לשם אלוקיך ולכם. אחת בפסוק אחד והיינו מבינים חצי חצי. אבל רבי יהושע אומר, עצם זה שכתוב לכם, זה מחייב שיהיה גם לכם. אז זה מה שהם אומרים, ואמר רבי אלעזר, הכל מודים בעצרת, שזה בשבועות, דבעינן נמי לכם, שצריך גם לכם. אז זה גם יסכים רבי אליעזר, שהוא אמר או-או, הוא גם יסכים שמדובר בעצרת שיהיה לכם. הייתה, מה היא טעמה? למה שיסכים רבי אליעזר בעצרת שזה שבועות? יום שניתנה בו תורה הוא. ופירש רש"י, דבעינן נמי לכם, שישמחמו במאכל ובמשתה, להראות שנוח ומקובל יום זה לישראל שניתנה בו תורה. מה הטעם דווקא? ביום שניתנה תורה דווקא צריך לאכול? למה צריך לאכול ולשתות? להראות שנוח ומקובל היום הזה לישראל, הוא לא עול על ישראל ללמוד תורה. זה יום... שנוח ומקובל מישראל שניתנה בו תורה. אז לכן כולם מסכימים שבחג השבועות הנקרא עצרת, אז הדין הוא גם שיהיה לכם. והגמרא מביאה דוגמאות. מר ברדר אבינה, כולה שתה ויטיב בתענית, לבר מעצרת, שניתנה בו תורה. אז מר, בנו של רבינה, כל השנה יושב בתענית. אז יש מקשים איך הוא יכול לשבת כל השנה בתענית, הרי בשבתות לא מתענים וכולי וכולי, בימים טובים אחרים. אלא הכוונה בתענית חלום. אם בתענית חלום, אז הוא היה מתענה בכל הזמנים, אפילו בשבת, אפילו ביום טוב וכולי. אבל חוץ מעצרת. בפורים ותשיעים בתשרי. אבל חוץ מעצרת, למה בעצרת הוא לא היום מתענש שניתנה בו תורה? ואנחנו נרצה להבין למה דווקא ביום שניתנה תורה לא יהיה יום שכולו רוחני. למה מחייבים אותנו שכולם מסכימים שיהיה גם לכם שצריך לאכול ולשמוח באכילה ושתייה? רב יוסף ביום עד עצרת אמר עבדלי עגלה תילתה. הוא היה מבקש בעצרת שיכינו לו עגל שלישי לבטן, שהוא יותר בריא מהשניים הראשונים שיוצאים מהפרה. ויש שהגיע לשלישנה פירוש, ויש שהוא בריא. בקיצור הוא היה מבקש שעשו לו עגלה טילטה, ואמר, אילו היומה דקה גרים, כמה יוסף איכה בשוקה. על מי אנחנו מדברים? על רב יוסף. הוא אומר, רש"י מפרש, אילה ואיי יומה, אם לא היום הזה, שלמדתי תורה ונתרוממתי, הרי אנשים הרבה בשוק ששמן יוסף, ומה ביני לבינם? זאת אומרת, כמה יוסף איכה בשוקה, כמה יוסף יש בשוק, הרבה. מה ההבדל ביני לבינם? רק התורה. התורה שרוממה אותי, לכן היה מבקש שיעשו לו עגלת תילתא, אבל בעצרת. ושוב פעם אנחנו שואלים, למה צריך לאכול דווקא בעצרת? צריך להבין מה שאמר רבי אלעזר דבעצרת לכו לעלמא בעינן לכם שכולם מסכימים שצריך גם שיהיה לכם באכילה ושתייה והרי ודאי הרי ודאי שסבר רבי אליעזר שיש מצוות עשה לשמוח בחג ככתוב ושמחת בחגיך אלא הוא סבר רבי בני עזר מה שאמרה התורה עצרת לאדוני אלוהיך נמיה ושמחה, גם זה שמחה. לימוד תורה באמת משמח יותר מבשר ויין. איך יודעים שלימוד תורה משמח יותר מבשר ויין? כי תחזינה לגבי אבל, דמותר בבשר ויין ואסור ללמוד תורה. ראינו משום שלימוד תורה משמח יותר מאכילה ושתייה. ויאליף רבי אליעזר מן הפסוקים, כך לומד רבי אליעזר מן הפסוקים, עצרת לאדוני אלוהיך, עצרת תהיה לכם. ויש שתי דרכים לקיים מצוות ושמחת בחגיך או על ידי לימוד התורה או על ידי אכילה ושתייה ככה לומד רבי אליעזר בכל החגים, בכל הימים טובים ואם כן, קשה למה ביום שניתנה תורה גם רבי אליעזר מודה שצריך לכם באכילה ושתייה? הרי באמת הוא מקיים מצוות שמחה גם בלימוד התורה, ואדרבא, היה צריך להיות להפך, שביום שניתנה בו תורה, צריך ללמוד כל היום להראות ששמחים בתורה, ועושים מכל היום הזה רוחניות ולא גשמיות. אין יותר מתאים מיום שניתנה בו תורה להראות שהעיקר זה התורה. טוב, עד פה זה להבין את המחלוקת ביניהם, בין רבי רעזן ורבי יהושע. ומה שאומר רבי אלעזר, שהם מסכימים שבעצרת גם צריך אכילה ושתייה, ונשאל את השאלה, למה דווקא בחג השבועות, יום מתן תורה, צריך לאכול ולשתות? למה? הרי אפשר להיות שמחים בחג גם מלימוד תורה, אז למה? הנראה בזה, לפי מה שאמרו חכמים זיכרונם רכה בשבת פ"ח, יום השישי ויכולו, שבשישה בסיוון נגמרה הבריאה, יום השישי ויכולו השמיים בארץ. כתוב יום אחד, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, יום חמישי, ולא כתוב יום שישי. יום השישי. איזה שישי, השישי בסיוון, שכל העולם היה עומד ותלוי עד יום השישי בסיוון, השם תנא תנאי. אם ישראל יקבלו את התורה ביום השישי בסיוון, אז ויכולו השמיים והארץ, יתקיימו השמיים והארץ, ואם לאו, מכלה אותם הקדוש ברוך הוא, ויחולו, יכלה אותם מן העולם, מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אז יום השישי ויחולו, שבשישה בסיוון, זה יום מתן תורה, נגמרה הבריאה, רק אז הושלמה הבריאה. ומשל, לבונה בית בלי גג. מה זה בית בלי גג? איך נקרא בית בלי גג, אתם יודעים? איך קוראים לבית בלי גג? חורבה. חורבה. זה כתלים, בלי גג, זה נקרא חורבה. גמר הבניין הוא שגומר את הכתלים ואת הגג. זה נקרא בית. כך, עד מתן תורה היה עולם חורבה. כשניתנה תורה נעשה עולם לבית. ביאור הדבר. קודם מתן תורה, היו השמיים בשמיים. בארץ הייתה כאן, לא היה חיבור ביניהם. רוחניות וגשמיות היו שני דברים נפרדים לגמרי. בקבלת התורה נעשתה מציאות כזו שהגשמיות נעשה רוחניות, שהגשמיות נעשה רוחניות. שאם אוכלים במחשבה טהורה, האכילה כקורבנות, והשתייה כנסחים, שכל דבר גשמי מתקדש. זה נעשה ממתן תורה. ואמרו חכמים ביומא, ע"א. כל המביא דורון לתלמיד חכם כאילו מקריב ביקורים. וכן, הרוצה לנסח יין על גבי המזבח, אין היום בית מקדש. מה יעשה עם מלא גרונם של תלמידי חכמים יין? למה? כי אם אכילתם ושתייתם היא עם כוונה טהורה, במחשבה טהורה, אז הרי זה כקורבנות וכנסכים. דמיגשמיות עושה רוחניות. כמו שכתב המסילת ישרים. וזהו גמר הבניין, שכמו בבניין, אם הכתלים הם כאן, והגג במקום אחר, זה נקרא חורבה. כי אין הגג מחובר לכתלים, כך ברוחניות. כשהרוחניות הייתה חלוקה מהגשמיות, אז לא הייתה בריאה גמורה. אז עד מתן תורה היה עולם חורבה, לא הייתה בריאה גמורה. רק אחרי מתן תורה שהגשמיות יכולה לעשות רוחניות, אז נעשו שמיים בארץ בניין אחד ונגמרה הבריאה. אז בריאת העולם נגמרה והושלמה ביום השישי, יום שישי בסיוון, ויחולו השמיים בארץ, התרגום אומר, ונשתכללו. זהו, אז הגיעו לשכלולם, ואז נגמרו וחוברו. אז כמו שכך היה בבריאה. כן, האדם בעצמו, הרי האדם הוא עולם קטן, אז באדם יש גם שמיים וגם ארץ. הנשמה היא חלק אלוה ממעל, כולה שמיים, והגוף הוא עפר מן האדמה, כולו ארץ. ונשלמה בריאתו של האדם גם במתן תורה, כי קודם מתן תורה היו הנשמה והגוף שני דברים נפרדים, שאינם שייכים זה לזה, ועדיין לא נגמרה בריאתו. רק אחר מתן תורה, שגם הגוף יכול לעשות רוחני, אז נשלמה בריאתו. זה מה שכתוב בפרשת האזינו. כי עלי דשא. רש"י פירש, כי מה זה שעירים? לשון רוח שערה. מה הרוחות הללו מחזיקין את העשבים ומגדלין אותן, אף דברי תורה מגדלים את לומדיהם. אז דברי תורה נמשלו כשעירים עלי דשא. והיינו שהתורה מגדלת אותו, את האדם, ונעשה הוא בתורה דבר אחד, ישראל ואורייתא חדו, שאז זו השלמה של בריאת האדם שבשבילו נברא העולם. עכשיו ברור מה אמר רב יוסף, אילב היה יומה כמה יוסף איכה בשוקה, אם לא היום הזה שגורם, חג השבועות, מתן תורה, כמה יוסף יוספיקא בשוקה? מה ההבדל בין יוסף ליוסף? דהיינו, על ידי לימוד התורה נעשה למציאות אחרת מכל האנשים. זה לא אותו יוסף. יכול להיות שיוסף שלנו הוא מטר שבעים, ויוסף שבשוקה שתי מטר עשרים, ומי יותר חשוב? לא הגובה ולא הנפח, ולא האינטליגנציה. ולא המעמד ולא הכסף. מה גורם? התורה שנמצאת בו, היא הופכת אותו למין אחר בכלל, סוג אחר לגמרי, סוג רוחני. כי אדם שלומד תורה, הוא עושה מהאדמה שמיים, שהרי הגוף שלו זה אדמה, אדם נברא מהאדמה, מהעפר, והוא עושה אותו שמיים, כולו נשמה. כל אלה שאינם לומדים תורה, נשארים רק אדמה. אז לכן, מה גרם שיוסף שלנו הפך להיות שונה מכולם? התורה שרוממה אותו. עיין במדרש תנחום, אמר רבי יוחנן בפרשת כי כל העושה תורה לאמיתה, מעלה עליו הכתוב, כאילו הוא עשה את עצמו. אז העושה, לא רק הלומד, העושה, תורה לאמיתה, אז הוא עושה את עצמו, כי הוא הופך את הגשם לרוח, הוא הופך את האדמה לשמיים. מכאן שמעלים עליו, כאילו הוא עשה וברא את עצמו. כי כשהוא נברא, הוא נברא משני חלקים, מעפר, בנשמה נטעה בו, אבל עכשיו הוא צריך להפוך את החומר שבו להיות רוחני. ואם הוא עשה את זה על ידי שלמד ועשה תורה לאמיתה, אז הוא הפך את הגשם לרוח. אז הוא ברא את עצמו עכשיו. עכשיו הוא ברא את עצמו. משום כך בעצרת, שזה חג השבועות, אפריביני לעזר מודה. דבעי נמי לכם שצריך גם לכם לאכול ולשתות. למה? משום שעל ידי זה הוא מראה שהתורה עשתה מגשמיות רוחניות. ואז נשלמה בריאת העולם באדם. וזה התפקיד של האדם, לעשות מגשמיות רוחניות. זאת אומרת, זאת הסיבה גם שניתנה התורה לישראל ולא נשארה אצל המלאכים. למה? כי המלאכים אין להם מה להפוך גשמיות לרוחניות. והתורה באה להפוך גשמיות לרוחניות. אז לכן היא ניתנה דווקא לגשמיים. כי התורה מיועדת לגשמיים, כדי להפוך אותם לרוחניים, כמו חיבור שמיים לארץ. משום כך מודה רבי בני שדווקא בעצרת, בחג השבועות, צריך לאכול לשתות להוראות שהתורה עושה מגשמיות רוחניות. ואז נשלמה בריאת העולם באדם, וזה תפקידו של האדם, לעשות מגשמיות רוחניות. והנה מובא בתנא דוו אליהו, בפרק כ"ו, עד שהאדם מתפלל שתיכנס תורה לתוך גופו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. עד שאדם מתפלל שתיכנס תורה לתוך גופו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. לכאורה לא מובן. מה שייך להתפלל? שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. מי מכריח אותך לאכול מעדנים? עד שצריך להתפלל על זה? צריך להתפלל שלא לאכול מעדנים? אל תאכל. מה צריך להתפלל על זה? עוד דבר צריך להבין, מה זה הלשון שתיכנס תורה לתוך גופו? מה שייך לומר תורה לתוך הגוף? מה זה ספר שמניחים אותו על ההצטבע? מה זה שתיכנס תורה לתוך גופו? אלא נראה כי התורה, שהיא כולה רוחניות, ורוחניות הכי גדולה, זה לא די מה שלומדים ויודעים תורה, אלא צריך שהתורה תהפוך את גופו להיות טוב כמו שהתורה היא טוב. זאת אומרת, כל מי שיראה אותו יראה ספר תורה. הגוף יתהפך לתורה, כל התנועות יהיו תורה, כל ההבנה, הכל הכל, הכל תורה. חפצה של תורה. אז לכן שהתורה תיכנס לתוך גופו, שהגוף כולו יהיה תורה. כמו שאמרו חכמים, זיכרונם לברכה, בעבוד פרק ו', ואין טוב אלא תורה שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם. ובקידוש ל' כתוב, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בניי, בראתי את צר הרע, ובראתי לו תורת ולין, שנאמר, הלא אם תיטיב, שאת. פירש רש"י, תיטיב לקח טוב. מה זה תיטיב? טוב. מה זה טוב? לקח טוב. מה זה לקח טוב? זה התורה. דהיינו שמתהפך לטוב על ידי הלקח טוב. איך אם תיטיב? על ידי שתלמד תורה, שהיא נקראת לקח טוב, אתה תיטיב. אז תוכל להתנגד ליצר הרע שלך, הוא לא יוכל עליך. ואיתה בסנהדרין כ"ו על דואג האדומי, שתורתו הייתה רק מן השפה ולחוץ. זאת אומרת, תורתו לא הייתה בתוך גופו, היא הייתה לא בראש רק, והיא יצאה מן השפה ולחוץ, זה הכל. ואף על גב שהוא היה אביר הרועים, ראש הסנהדרין, עם כל זה, כיוון שלא נכנסה התורה לתוך גופו ולא נעשה גופו רוחני, הוא נעשה רשע. כי היה לו שכל של תורה והוא השתמש בזה לרעה. אבל התורה לא נכנסה לתוך גופו ולא שינתה אותו. והתורה הייתה מן השפה ולחוץ, לכן הוא נעשה רשע יותר גרוע. מי שלמד תורה ולא נהפך בעקבות לימוד התורה למה שהתורה רוצה, הוא מסוכן יותר מכל אדם, כי יש לו שכל של תורה. וזוהי התפילה, שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו, שצריך להתפלל שלא יאכל, בשביל תאווה והנאה, דאם יאכל בשביל זה, הוא מגשם את הגוף. כי הוא אוכל בשביל הגוף. הוא לא אוכל עם כוונה טובה להבריא את גופו, שיהיה לו כוח לעבוד את הבורא, לברור ניצוצות וכולי. הוא אוכל לשם תאווה והנאה, הוא מגשם את הגוף. ואז לא תועיל לו תפילתו. שתיכנס תורה לתוך גופו. וכיוון שהוא מגשם את הגוף, אי אפשר לגוף להיות רוחני כמו התורה. הרי התורה באה בשביל להפוך את הגוף לרוחני. אבל אם אתה עובד להפוך את הגוף לגוף, אז התורה גם אם היא תבוא היא לא תועיל. כי אתה לא רוצה לתת מקום לתורה להיכנס לגוף. כי אתה חוסם את זה עם התאוות וההנאות, עם הגשמיות. לכן אמרו, עד שאדם מתפלל שתיכנס תורה לתוך גופו, שפירושו שתיכנס תורה לתוך גופו זה שהתורה היא-היא תהיה בגופו, אז ממילא אין מקום למשהו אחר. ויעשה מגופו רוחניות, צריך להתפלל עוד לפני כן שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו שלא יאכל לשם הנאה. ואז זה יעשה לרוחניות. ואם יאכל לשם הנאה, לא ייתכן שגופו יהיה רוחני. עכשיו, התנא דוודיהו ברוך. מה כתוב? עד שאדם מתפלל שתיכנס תורה לתוך גופו ותהפוך אותו להיות חפצה של תורה, ויהיה כל כולו רוחניות, אז עד שאתה מתפלל על זה, אתה קודם כל צריך להימנע מזה שייכנסו מעדנים לגוף. כי מצד אחד אתה מתפלל שכך יהיה, ואתה מונע בעצם בפעולה הפוכה, שאתה מכניס מעדנים להתענג ולהתעדן מהם להנאה, אתה מגשם את עצמך. אז מה מועילה התפילה שאתה אומר שאתה רוצה שהתורה תיכנס לתוך הגוף? איך היא תיכנס אם מילאת אותו מעדנים? אז לכן עד שהאדם מתפלל, שתיכנס תורה גופו, יתפלל קודם כל שלא ייכנסו מעדנים בתוך גופו, וזה ברור. עכשיו מובן מי הבין את זה. אתם יודעים מי הבין את זה? הגאון מווילנה. מה היה מאכלו? פת לחם שרויה במים, מה היה שולק אותם? ככה שרק, בשביל לא להנות לענ... לא ולא להתענג. זהו, זה האוכל. לחם כמו ציפורים בתוך מים, זה נקרא שרויה, פת שרויה, ושרק לבפנים, זהו. הוא התענג, לא, למה הוא אכל את זה בכלל? שיהיה לו כוח בגוף בשביל שהוא יוכל להמשיך ללמוד, זה הכל. הוא מילא דלק ונסע. זהו. הוא לא דאג שעל החומוס יהיה ככה, ויהיה ככה, ויהיה שמן זית, ויעשה ככה, וכל הפוזות, ופפריקה, וכל זה, הוא לא עשה ככה. בלי להתענג. רק קיום, לקיים את גופו, וזהו. כמו שאומר הרמב״ם, שאדם, כן, אם יש לו מלאכה, אם בעל מלאכה, הוא יעשה עד כדי, יעבוד כדי קיומו. אם אין לו מה יאכל, אם אין לו מה יאכל, ואם יש לו מה יאכל, יעסוק כל יומו ולילו בתורה. אז זאת אומרת, גם אם עובדים, זה רק כדי קיומו, אבל לא מותרות ולא כלום. ואחרי שקנית גם את האוכל, אז אומר לנו תנא דבניהו, שגם כן זה יהיה לא להתענג, זה יהיה בשביל להתקיים. אם אין קמח, אין תורה, לא כתוב מן העוגות. אם אין קמח, קמח, זהו, אז יש תורה. אז כל המטרה היא כך, ולכן דווקא בחג השבועות, שזה חג מתן תורה, צריך לאכול. למה צריך לאכול? להראות שהאכילה היא לא אכילה בהמית, היא לא אכילה, התורה מסוגלת להפוך את האכילה ואת הגשמיות לרוחניות. זה רק התורה יכולה לעשות. רק התורה יכולה לעשות. לכן דווקא ביום הזה אנחנו צריכים להורות ולהראות שבאמת התורה יכולה להפוך את האכילה, אז לכן צריך לאכול. בשמחה היא באכילה. לכן, כולי <קולה> עלמא מודו, דבעינן נמי לכם בעצרת. גם רבי אליעזר שאומר, או כולו תורה, או כולו אכילה ושתייה, פה בעצרת הוא מודה, בגלל שזה יום מתן תורה. ויום מתן תורה זה שהתורה באה וחיברה את החורבה והפכה אותו לבית, הפכה את השמיים והארץ להיות ביחד, הפכה את הגוף והנשמה להיות ביחד. והיא מסוגלת להפוך את כל הגשמיות לרוחניות, כולל בגופו של האדם. עד שיין יכול להיות נסחים, ובשר יכול להיות קורבנות, וחביבי אתה יכול להיות כמו מזבח בבית המקדש. רבי חנניהו ברגשי אומר, רצוע הקודש ברוך הוא זו כל ישראל, לפי כל...